אם גוגל חופרת לכם שאין לכם מקום בדרייב, אם כבר ישבתם למחוק קבצים אבל האחסון בדרייב פשוט לא מתפנה, אם גם אתם קיבלתם איומים שאם לא תעשו מעשה, אפליקציית ג'ימייל שלכם תפתח בשביתת רעב, אז בסרטון הזה אני אשתף איתכם כלים שעזרו לי לעשות סדר בבלגן בענן. אני מזמין אתכם לקחת את הפלאפון שלכם יחד עם מחשב, אבל לפני שמתחילים אני ממליץ לצפות בסרטון הזה פעם אחת מבלי לבצע את הפעולות שאני עושה, ורק בצפייה השנייה לעשות את הפעולות יחד איתי, בשביל שתבינו מה נכון לכם ומה לא. כל הלינקים שאני אשתמש בסרטון הזה נמצאים בתחתית הסרטון. לפני שנתחיל למחוק קבצים ולפנות מקום, קודם כל אני אדאג לייצר העתק גיבוי מקומי לכל מה שמעניין אותי בשירותי הענן של גוגל. אז ניכנס לכלי הבא שגוגל נותנת לנו, שהוא takeout.google.com. בשירות גוגל טייקאוט אני יכול להיכנס בתור משתמש הג'ימייל שלי ולבחור איזה מידע שגוגל יצרה עבורי בשלל השירותים שלה אני מעוניין לגבות. לגוגל יש סך הכל 71 שירותים פר משתמש, ומכיוון ורובם לא מעניינים אותנו, אז נלחץ קודם על האפשרות Deselect All, ועכשיו בעצם מסומנים לנו 0 שירותים לייצוא. אז אני אלחץ Ctrl F בשביל לחפש את השירותים שמשמעותיים עבורי, ואסמן אותם, למשל Ctrl F, Photos, אנשי קשר, למה לא, אם כבר על הדרך, Google Photos, גוגל דרייב, אולי גוגל מאפ. אם אתם יודעים שיש איזה שירות של גוגל שמאוד מעניין אתכם, אתם יכולים להוסיף פה בגיבוי, כמו נוטבוק LM למשל. רוב הגיבוי שלי נמצא בדרייב. אז אחרי שבחרתי את כל השירותים שאני מעוניין לסמן, אפשר לראות פה סך הכל 5 שירותים מתוך 71 השירותים. אני אגלול לתחתית העמוד ואעבור לשלב הבא. בשלב השני גוגל מאפשרת לנו להפוך את התהליך הייצוא הזה לתהליך שקורה פעם בכמה זמן. יש לכם את האופציות. השלב השני לא ממש מעניין, אנחנו פשוט נגלול ונעבור ל-Create Export. כשנעשה את ה-Create Export נקבל מיד הודעה לג'ימייל, הודעה ראשונה שבו היא רק מיידעת אותנו שגוגל קיבלה את הבקשה לייצור קבצי גיבוי עבור משתמש הג'ימייל שלי. במייל השני שנקבל מגוגל כבר יהיו בו הלינקים להורדת קבצי הגיבוי. הזמן עד לקבלת המייל ובו הלינקים לקבצי ההורדה תלויים במספר משתנים, כמו כמה כבד הארכיון שאני מבקש להוריד, העומס על השרתים של גוגל, יוטיובר שקורא לכולם לעשות את תהליך הגיבוי הזה משום מקום ובבת אחת, ועוד. לרוב זמן ההמתנה הוא לא יותר מכמה דקות בודדות. אפשר לראות בצד הימני של המסך שהזמן מההודעה הראשונה עד לקבלת הלינקים להורדת קבצי הארכיון שלי לקח כולה 3 דקות, שזה כלום ביחס לכמות המידע שאני מבקש להוציא. בעמוד ההורדה נוריד את כל קבצי הגיבוי שחולקו למספר לינקים שונים, נצטרך להוריד אותם אחד אחרי השני. לאחר שסיימתי להוריד את כל הקבצים, אני אלך לתיקייה שאליה הורדתי את הקבצים, אחלץ אותם
מהקובץ הדחוס. לאחר שסיימתי לחלץ את כל הקבצים אני אוכל להיכנס לתיקייה הזאת וממש לראות את כל הקבצים עצמם, להיכנס ישירות לכל תמונה ותמונה. שימו לב שהארכיון הזה הוא מנותק לחלוטין מהאחסון שלנו בגוגל דרייב והענן של גוגל. מחיקה מתיקיית טייקאוט לא מעידה על מחיקה בגוגל דרייב ולהפך, כלומר אם נמחוק דברים מגוגל דרייב הם לא נמחקים מהעתק המקומי שיש לי כאן. סיימנו לייצר קובץ גיבוי מקומי. אני יכול להתחיל להבין מאיזה מהשירותים השונים של גוגל אני צריך להתחיל לפנות מקום. אני אפנה לשירות הבא של גוגל שנקרא one.google.com/storage. איך שנגיע לאתר הזה אנחנו נוכל לראות את ההתפלגות של השירותים השונים של גוגל ולהבין בעצם מאיזה שירות כדאי לנו להתחיל לפנות ואיזה שירות מחיקה ממנו פחות יעזור לפנות מקום. בנוסף תמצאו פה קיצורי דרך לכלים שיעזרו לכם לפנות מקום בצורה יעילה, clean up space. תוכלו לראות את הקבצים הגדולים ביותר וקיצור דרך לנקות מכל אחד מאותם שירותים של גוגל. ברוב המקרים התפוסה המשמעותית ביותר בגוגל דרייב היא על ידי 3 גורמים עיקריים: אחסון דרייב עצמו, גוגל פוטוס ווואטסאפ, שזה רלוונטי רק למשתמשי אנדרואיד. לפי מיטב הבנתי אייפוניסטים מגבים דרך ה-iCloud. אני מיד אראה איך אפשר לפנות מכל פלטפורמה, מעבר לזה שאתם יכולים להשתמש בפלטפורמה שפתוחה פה של גוגל וואן. גוגל פוטוס הוא אחד השירותים הכי מבלבלים כשמנסים לפנות מקום. אם ניסיתם למחוק תמונות, הן לפעמים חוזרות באופן מפתיע לחיים. אם הגיבוי האוטומטי של גוגל פוטוס פעיל, כל פעם שהאפליקציה תזהה תמונה בפלאפון שלא עברה גיבוי, היא תעלה אותו מחדש לענן. כלומר, מחקתם, ניקיתם, אבל בפעם הבאה שתיכנסו לאפליקציה, הם יצוצו שם מחדש. אז אם החלטתם שזה לא מעניין אתכם ואתם מעבירים את התמונות ידנית מהפלאפון למחשב, אז אני ממליץ פשוט לכבות את העלה האוטומטית הזאת. איך אפשר לוודא שהגיבוי האוטומטי לא מופעל אצלכם? בשביל זה נפתח את הפלאפון וניכנס לאפליקציה של גוגל פוטוס. המקום בו אנחנו מכבים את הגיבוי האוטומטי נמצא במקרה שלי בצד ימין למעלה, איפה שהאייקון של חשבון הג'ימייל שלי. אני אלחץ עליו ואתם יכולים לראות ש-Backup is off. במידה והחלטתם שאתם לא משתמשים בגיבוי האוטומטי הזה, חשוב מאוד שתזכרו את העובדה הזאת כל פעם שאתם פותחים את גוגל פוטוס. אפליקציית פוטוס כל הזמן מקדמת את השירות גיבוי האוטומטי הזה וממליצה, וגם אם נכנסתם לראות תמונה, הדבר הראשון שיצוץ ברוב המקרים זה איזושהי הצעה להפעיל את השירות הזה. אז תהיו מודעים לעניין. ואחרי שסגרנו את הנקודה של הגיבוי האוטומטי, לא הרבה יודעים, אבל גם בשירות של גוגל פוטוס וגם בשירות של גוגל דרייב יש סל השפעה. הדרך להגיע לסל ההשפעה, במידה וסיימתם לנקות את הקבצים שלכם מגוגל פוטוס, אפשר להיכנס בסרגל למטה ל-collections או אוספים, ומצד ימין אצלי תראו את הטרש. אני אלחץ על 3 נקודות בצד העליון ו-empty trash. אחרי שסיימנו לנקות את הגוגל פוטוס, נעבור להקטנת הגודל של הגיבוי האוטומטי בוואטסאפ. בשביל לעשות את זה אני אעבור לאפליקציית וואטסאפ, נלחץ ב3 נקודות למעלה, הגדרות, settings,
אני אגלול לאחסון ונתונים, ניהול זיכרון, והמסך הזה בעצם יעזור לנו לראות מהם הקבצים הגדולים ביותר שנשלחו אליכם, שלחתם מקבוצות הוואטסאפ. תוכלו להתחיל לעבור עליהם ולמחוק אותם. שתסמנו את הקובץ שאתם רוצים למחוק ותבצעו את המחיקה, יכול להיות שיצוץ עוד מסך ויציע לכם למחוק את כל העותקים שלו. אם זה נגיד קובץ שעבר מהמון קבוצות שונות, במידה והוא קובץ גדול, יכול להיות שלמחוק קובץ אחד יפנה הרבה מקום בוואטסאפ שלכם. ודבר חשוב מאוד, גם לגוגל דרייב יש סל מחזור משלה, ובסרגל משמאל בגוגל דרייב נראה את הטראש, ויש לכם את האפשרות של empty trash. אז אלה הכלים שעזרו לי לפנות מקום בגוגל דרייב. אם אהבתם את הסרטון יכולים לעשות לייק, ואם הצלחתי לעזור לכם אני יותר משמח לשמוע על זה בתגובות. תודה שצפיתם.